שלום לכולם, אנחנו פרק החמישי, קדימה, אנחנו במתח, אני קוראת כמובן קצת לפני הפרק ונתקדם. האישה התפלאה, מכירה אני אותך מרדכי, בנו של רבי סלמן אליהו, זכר צדיק לברכה. יודעת אני שגם אצלכם אין רווחה, בוודאי ממך חסכה פרוטה לפרוטה כדי שיהיו לרגליך נעליים חדשות. ובכלל, נראה כי כפות רגליו של בני ארוכות יותר מכפות רגליך, אמרה וניסתה לנגב את הדמעות שנשרו ללא הרף מעיניה. פרק חמישי, יש נעליים, יש תורה. מרדכי לא שט ליבו לדבריה של האישה הבוכה. הוא רץ בין הסמטאות הצרות, ושני האחים רצו בעקבותיו. עד מהרה הגיעו לגרם מדרגות שמוביל לביתו של מרדכי. התעייפתי, אני חקקה, התנשפה על אל והתיישבה על אבן בפינת הרחוב. דורון עלה אחרי מרדכי. דורון, מה מעשיך כאן? מנין באת? פנה מרדכי לדורון. סוף סוף הבחנת בי, ענה דורון והסמיק. באתי לכאן כי אני לא מבין. מרדכי נראה מופתע. מה אתה לא מבין? אמא שלך חסרה פרוטה לפרוטה כדי שלא תלך עם נעליים בלויות. ועכשיו אתה רוצה לתת את הנעליים שלך לחבר? אסביר הכל, אמר מרדכי, ואותו ניצוץ מואר התפשט על פניו. הוא ניגש לספרייה ובחר מתוכה ספר מוכר. לאחר דפדוף קצר החל לקרוא מתוכו. האמצעים המגיעים את האדם לתכלית הזה הם המצוות אשר ציוונו עליהם האל יתברך שמו. דורון חייך לשם המילים המוכרות. כדי להגיע לשלמות שהיא קרבת השם ודבקות בהשם, עלינו לקיים את המצוות בדיוק כפי שציווה השם. ואיך נדע את המצוות ודקדוקי ההלכות? שאל מרדכי. נלמד תורה, ענה דורון. יפה, חייך מרדכי ופניו אורו. לימוד התורה וקיום המצוות הם הדרך להגיע לשלמות שהיא קרבת השם. אתה חושב שאני נותן לחברי נעליים? לא רק. אני מחזיר לו את לימוד התורה שמנע מעצמו מפני הבושה. האם יש דבר חשוב מזה? שאל מרדכי ולקח את נעליו החדשות מפינת החדר. לפתע עצר הרגע, תחב את ידיו אל תוך נעליו והוציא משם ניירות עיתונים. למראה פניו המשתאות של דורון הסביר את מעשיו. הנעליים הללו גדולות עליי בכמה מידות. ביקשתי זאת כדי שאמי לא תצטרך לטרוח ולקנות נעליים חדשות כל שנה. בינתיים דחפתי ניירות עיתון פנימה, במקום שבו נוצר רווח. אבל בטוחני שלחברי הנעליים הללו יהיו בדיוק במידה הנכונה. דורון הבחין בפניו השמחות של הנער שלצידו. הוא נזכר באביו של מרדכי, רבי סלמן, שעזב חיי עושר ורווחה כדי ללמוד תורה. לפתע הרגיש שהוא מתחיל לקבל תשובות לשאלותיו. אנחנו צריכים למהר, כתב מרדכי תיאוריו. חבל על כל דקה שבה חברי אינו נמצא בבית המדרש. בוא, חבל על הזמן, אמר והחל לרוץ. אתה בן אדם כזה, חבל על הזמן, נמל דורון ורץ בעקבותיו. תכף יפגוש את הלל ויספר לה הכל. דורון יצא בפינת הרחוב, בדיוק על יד האבן שאליה התיישבה הלל. אך הופתע לגלות שהלל כבר לא הייתה שם. הנה התמונה. התמונות שציירה דפני זיוון המוכשרת. הלל! הוא קרא בבהלה, מייסר את עצמו שלא יצטרך לעזוב את אחותו לבד ברחוב. דורון נעמד ועקב בעיניו אחרי מרדכי שהספיק להתרחק. הוא התיישב על האבן מבלי לדעת מה עליו לעשות ולאן עליו לפנות. טיפות של גשם החלו לרדת ואנשים התכנסו לבתיהם. רק אישה אחת עברה ברחוב ודורון חשב שזו הזדמנות לשאול אותה האם ראתה ילדה כבת 12 עם שיער שחור עד הכתפיים, לבושה בסמלה בצבע תכלת. האישה נראתה מוכרת מאוד. דורון נעץ בה את מבטו ואימץ את זיכרונו. הוא היה בטוח שפגש בה. מה לך ילד? פנתה אליו האישה שהבינה שדורון מבקש דבר מה. כששמע את קולה מיד נזכר, הלא זאת אמו של מרדכי, הרבנית מזל אליהו קרא. הרבנית מזל לא שאלה אותו מניין הוא מכיר אותה, רק הסתכלה על בגדיו הקצרים ונעליו הפתוחות ונבהלה.
איך מסתובב ילד בחורף הירושלמי בלי מעיל חם ובלי נעליים לרגליו? עניים הם ילדי ירושלים. בוא אל ביתי ונסה למצוא בעבורך בגד חם. אתן לך את נעליו של בני. בחסדי השם קניתי לו נעליים חדשות. אמנם הקודמות בלויות מעט, אך הן בלי חורים, ובוודאי עדיפות על אלו שלרגליך. המעיל והנעליים הם לא הבעיה שלי כרגע, אמר דורון. אני מחפש את אחותי. אולי ראיתי ילדה עם שיער שחור ועיניים ירוקות, ילדה שדומה לי. ניסה דורון את מזלו. דווקא ראיתי, ענתה הרבנית, ילדה דומה לך. גם היא הייתה בלי מעיל. היא עמדה ושוחחה עם אחת השכנות תחת גגון של חנות דגים. תודה רבנית מזל, דורון סמר, מזל שפגשתי אותך. רגע המתן, מה באשר לנעליים שהבטחתי לך? דורון לא יכול היה לספר לרבנית שהוא כלל אינו זקוק לנעליים, הרי בבית יש לו כמה וכמה זוגות נעליים, נעלי הרים, נעלי כדורגל, נעלי שבת, ואפילו נעלי בית וסנדלים, שאותן הוא נועל כי הוא בעצם בא מהעתיד, שם חם מאוד כרגע. אז הוא עמד ושתק. אל תתבייש בני, אמרה בקול רך. למה להתבייש? נשמע לפתע קולה של הלל. דורון נשם ברווחה כשראה אותה מתקרבת, אך הרבנית מזל נאנחה כששמה לב שגם לרגליה של הלל יש נעליים פתוחות. אני מצטערת, לך לא אוכל לעזור, אמרה הרבנית בחום. הלל לא הבינה במה מדובר והחלה לספר לאן נעלמה עוד לפני שבכלל נשאלה על כך. ישבתי על האבן הזו וחיכיתי, פתאום נזכרתי בשכנה הבוכיה וחשבתי שאמתין עד שמרדכי יביא לה את נעליו החדשות. טוב שנשארתי איתה, האישה לא הפסיקה לבכות וגם העוגיות שלי לא נחמו אותה. הייתם צריכים לראות איך אור פניה כשמרדכי הגיע עם נעליו. היא הריפה עליו ברכות בלי סוף. תהיה בריא, תגדל בתורה, תאיר את עיניהם של ישראל. והיא גם ברכה אותו באושר ואושר. מעכשיו הבן שלה ילך ללמוד תורה בזכות מרדכי. מרדכי מסר את הנעליים שקניתי לו ליוסף, בנה של רחל? שאלה הרבנית. את אמו של הילד הצדיק הזה? התפלא הלל. הנעליים החדשות אינן והישנות על רגליו של בני, אמרה הרבנית בהתנצלות. כל דאגתה הייתה נתונה לרגליים הקפואות של דורון. אני באמת לא זקוק לנעליים, יש לי בבית, אני פשוט אוהב להרגיש את טיפות הגשם על רגליי. ניסה דורון להרגיע את הרבנית. את לא כועסת על מרדכי שמסר את נעליו, נכון? שאלה הלל, שהייתה נבוכה לרגע שכך הסיפור התגלה. זהו להיום, ניפגש בפרק 6.